אולי נרחיב קצת את היריעה מעבר לסוגיה של עין טובה לסוגיית הראייה בכלל, סוגיית העיניים שלנו. אנחנו נמצאים בפרשיות שעדיין שהראייה עומדת על הפרק, פרשת שלח ופרשת ציצית. אבל יותר מזה, לקראת חודש הבא עלינו לטובה, או חודש תמוז, הזכרנו בעבר שבמקורות קדומים מתואר איך שלכל חודש ישנה תכונה שבה אנחנו אמורים להתמקד. אנחנו צריכים כל השנה לעבוד על הכל, אבל יש בכל חודש עניין מיוחד להתחזק בו, והתכונה של חודש תמוז היא תכונת הראייה. תכונה של חודש אב זה תכונת השמיעה, ושל חודש תמוז היא תכונת הראייה. מה הקשר בין חודש תמוז לבין ראייה דווקא? יש משהו בעונה הזאת של השנה כנראה גם כן שקשור לראייה. קודם כל, מבחינת המקור הכי קדום, זה פרשת השבוע הקודמת, פרשת שלח. המרגלים מצווים ציוויים שקשורים לראייה. וראיתם את הארץ מהי, ויתורו את הארץ, הארץ אשר תרו אותה, הכל זה קשור לראייה. והגמרא עושה חשבון שהמרגלים שולחו על ידי משה רבנו בכפתת בסיוון, ואחרי 40 יום הם חזרו בתשעה באב. אנחנו יודעים שכשהם חזרו ובכו באותו לילה, אז חז"ל אומרים שזאת הייתה בכייה לדורות. הם חזרו בתשעה באב, 40 יום הם טיילו בארץ ישראל. זאת אומרת שרוב רובה של התקופה שבה המרגלים ראו את הארץ זה בחודש תמוז, כמו שגם רואים בפסוקים, והימים ימי ביקורי ענבים, זאת העונה. זאת אומרת שחודש תמוז הוא החודש שמבחינת השגחה אלוקית, מבחינת משה רבנו, היה הכי מתאים להיות החודש שעם ישראל מתעסק בראיית הארץ, וראיתם את הארץ. זאת אומרת שיש לחודש הזה סגולה, תכונה, יכולת להיות שייך לעולם ראייה. בחג שבועות, חג מתן תורה, עם ישראל בעיקר שמעו את עשרת הדיברות, ואחרי 40 יום, שוב 40 יום אחרי מעמד הר סיני, היינו אמורים לא רק לשמוע את עשרת הדיברות אלא גם לראות את עשרת הדיברות. משה רבנו היה אמור לרדת עם לוחות הברית. לוחות זה מכתב אלוקים אמה, מכתב על הלוחות, זאת אומרת לעבור לא רק לשמוע את הדברים אלא ממש כתובים על אבן, אפשר לראות באצבע, לראות בעיניים. וגם כאן משה רבנו אחרי 40 יום היה אמור לרדת עם הלוחות בתמוז, י"ז בתמוז, להיות שהעם יראו את הדברים כתובים באצבע אלוקים. הלוחות מזה ומזה הם כתובים. ישנה החטאים האלו גם בחטא העגל, גם בחטא המרגלים. יש טעות בראייה, פוטנציאל של ראייה, סיכוי לראות את הארץ, ובסוף התעסקות ב או פנייה לראייה לא נכונה. ונהי בעינינו כחגבים וכן היינו בעיניהם. וגם חטא העגל, היו אמורות לרדת לוחות שאותם רואים, ואילו העם, כתוב,
וירא העם כי בושש משה לרדת מן ההר. וירא העם, ראייה לא נכונה. חודש תמוז יש פה פוטנציאל של ראייה, וגם לצערנו גם כישלונות סביב ראייה. מצד אחד חודש תמוז הוא חודש של מתאים לראייה, כי זה החודש עם הכי הרבה שעות אור, תקופת תמוז, בתקופה שבה הימים הכי ארוכים, הזריחה מאוד מוקדמת, כבר בחמש וחצי בבוקר יש אור, והשקיעה מאוד מאוחרת, 20:00 שקיעה, זה הכי הרבה שעות אור, יש המון אור, יש המון אפשרות לראות. מצד אחד זה יתרון גדול מאוד, שאפשר לראות הרבה דברים. מצד שני, יש פה אפשרות לכישלון מאוד גדול, כי דווקא כשהאור חזק, דווקא כשרואים הכל, ואין נסתר מחמתו, אז אפשר לראות גם דברים לא נכונים, אפשר גם לראות דברים שלא צריך לראות, אפשר לראות, לסמוך יותר מדי על הראייה שלנו. אבל יש עוד מחסום עוד יותר גדול בפני הראייה כולה. ראייה זאת הזדמנות לקשר בלתי אמצעי. אנחנו רואים דבר בעיניים, זה נראה לנו הכי חזק. גם בהרבה מובנים, ראייה זה הדבר הכי חזק. טוב מראה עיניים. עד שמיעה הוא עד פסול, עד ראייה כשר בבית דין. לראות, אין, זה לא כמו לשמוע. ראיתי בעיניים, זה דבר חד משמעי, ברור. ולכן הקרבה הכי גדולה לכאורה היא בראייה. שם נעלה ונראה. לראות את פני השם, לחזות בנועם השם. הנביאים נקראים רואים, חוזים, רואים הרבה דברים. זה מתאר קרבה מאוד מאוד גדולה. ודווקא במקום שיש קרבה מאוד גדולה, וראייה מאוד מאוד חזקה וברורה וחד משמעית לכאורה, הקדוש ברוך הוא עוטף את המציאות בערפל. דווקא במקומות שבו רואים ממש, רואים את האש שיורדת מן השמיים, רואים השראת שכינה, יש ערפל. ענן וערפל סביביו. השם אמר לשכון בערפל, אומר שלמה בחנוכת המקדש. עמד הר סיני מלא ערפל. מה תפקיד הערפל הזה? למה הקדוש ברוך הוא עוטף בערפל דווקא כשהולכים ומתקרבים עוד יותר? חנוכת המשכן, סוף ספר שמות, לא יכול משה להיכנס מרוב ענן, מרוב ערפל. הקדוש ברוך הוא ברוב חסדו, ברוב טובו, יודע שדווקא כשאנחנו רוצים לראות המון המון דברים, רוצים להתבונן וליצור קשר ולראות בריאה מאוד חזקה הכל, יש חשש שאנחנו נראה ולא נשים לב מספיק לפירוש, למשמעות, להבנה, לברר מה ראינו. הראייה היא מפתה מאוד, אפשר לראות הרבה הרבה, לא תסבע עין מראות, אפשר לראות,
ודווקא בגלל שאפשר לראות הרבה, יש חשש שאתה לא תעכל את מה שראית. ותחשוב, טוב, רגע, רגע אחד, מה ראית בעצם? ולכן הקדוש ברוך הוא בתור הגנה, כדי להגן עלינו, כדי לאפשר לנו להבין ולהשכיל מה אנחנו רואים, הוא לפעמים מטשטש את הראייה. הדברים לא ברורים. יש קצת חושך בעולם. יש קצת ערפל. הערפל מכריח אותנו לעצור רגע אחד ולשאול מה ראינו, לבדוק. אנחנו לא יכולים להימשך אחרי הראייה בצורה כל כך חזקה. דווקא כשיש יורד אש מן השמיים יש ערפל. דווקא כשמשה רוצה לתת לעם את הלוחות, אבן כתובים באצבע אלוקים, וירא העם כי בושש משה לרדת מן ההר, ערפל כזה, שזה פתאום איזה ערפל. לא ברור מה עם משה, נמצא, לא נמצא, יש איזה ספקות, שאלות. השטן בלבל את העולם. כמו שנאמר בספר פרשת יתרו, הנה אנוכי בא אליך באה וענן בעבור ישמע העם מדברים אך. צריך שיבוא ענן. וגם הגאולה, גם הגאולה הכי אידיאלית, צריכה לבוא עם עננים. כך אומר דניאל, שיבוא כבר אנש, בענני שמיה. גם אם יבוא מלך המשיח הכי אידיאלי, יבוא עם עננים. תופעת המגבלות הראייה שלנו, תופעה שהיא מלאה חסדים שהקדוש ברוך הוא עשה לנו. אבל לא כולם מבינים שזה חסד. בספר יחזקאל מתוארת עבודה זרה מאוד קשה, מאוד חמורה, שהנביא יחזקאל רואה אותה בכאב גדול. בפרק ח' בספר יחזקאל, הקדוש ברוך הוא לוקח את יחזקאל ברוחו אל בירושלים, ומראה לו איך שיש אנשים בירושלים שעושים תועבות. בין השאר, ויבא אותי אל שער בית השם, והנה שם הנשים יושבות מבכות את התמוז. נשים יושבות מבכות את התמוז. מה זה לבכות את התמוז? תמוז היה אל בבלי. הרמב״ם מעריך במורה נבוכים בחלק שלישי לספר את כל הסיפור של העבודה זרה הבבלית שבזמן אברהם אבינו. עם מה אברהם אבינו היה צריך להתמודד, עם איזה תפיסות עולם, ובין השאר יש שם את התמוז. מבכות את התמוז היה מין אל כזה, פסל כזה, שהיו עושים לו עיניים מאופרת. אופרת שאם קצת מחממים אותה אז היא מתחילה לנזול. היו שמים עיניים מאופרת, והיו מחממים מאחורי הקלעים את הפסל, ואז העיניים מהאופרת היו מתחילות לנזול, וכולם, אם אתם רואים, הוא בוכה. האל בוכה. האל בוכה, כולם צריכים לבכות. עבודה זרה שלמה של בכי. כולם בוכים. ומי שהוביל את העבודה הזרה הזאת, בעיקר היו נשים. נשים היו מבכות את התמוז. בכי, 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 בכי אחד גדול. מהו בכי? כשאנחנו רואים בה, רוצים לראות משהו בעיניים, הכל בעיניים, ויש משהו שהוא קשה לעיכול, או כי הוא מאוד עצוב,
או כי הוא מאוד מרגש. וקשה לנו מאוד מאוד לראות. אז הקדוש ברוך הוא ברוב חסדו בנה לנו מנגנון הגנה. יש לנו ערפל בתוך העיניים. כשאדם בוכה פתאום נהיה לו מורפל, הראייה מתערפלת. כמו עננים, כי זה טיפות. כמו עננים. כמו ערפל כזה. שמחסה לנו את העיניים פתאום. פתאום קשה לראות. למה קשה לראות? סימן שאתה צריך לעצור רגע אחד ולעכל מה שראית. לא קל לעכל. אז אל תמשיך לראות עוד. תחכה קצת, תעכל מה שראית עד עכשיו. אדם שלא בוכה, הרבה פעמים אומרים, זה אדם שבעצם לא מעכל. מי שבוכה, זאת אומרת, אומר, אני, רגע, אני צריך לעכל את זה. אני צריך קצת, הבכי. הבכי מאפשר לנו לעכל מציאות. הוא מערפל לנו את הראייה, והערפל הזה עצמו מאפשר לנו קצת לקלוט, קצת לאבד בנפש מה קלטנו. בכי זה דבר מאוד חשוב. בין בכי של עצב ובין בכי של שמחה. הגמרא אומרת שחובה לבכות על אדם כשר. אנחנו רואים בתנ"ך יוסף הצדיק, איך הוא בוכה כל פעם, מתרגשות. בבכי יבואו, נאמר בנביא. אפשר לראות את כל הערפל הזה כמתנת שמיים. הקדוש ברוך הוא מערפל את המציאות כדי שנבין את מגבלות הראייה שלנו, כדי שנדע שיחד במקביל למה שרואים צריך לעצור ולחשוב ולהפנים ולהקל מה ראינו. אבל הייתה עבודה זרה שלמה שאומרת שהערפל, הבכי, הוא חזות הכל. בכי במובן של אי אפשר להבין פה כלום, אי אפשר לעכל פה כלום, אין מה לראות פה, הכל פה בכי אחד גדול, כל המציאות כולה. הכל התפרק, הכל הרס, הכל חשוך לגמרי. אין השגחה. זה מכשיר את העובדה שזקני בית ישראל, אומר יחזקאל, עושים בחושך איש בחדרי מסקיתו, ואומרים אין השם רואה אותנו, עזב השם את הארץ. אין ראייה, אין ראייה אלוקית אלינו, ואנחנו לא רואים אותו, ואין כלום, עזב, חושך. עושים איש בחושך. הערפל, במקום להבין שהוא לטובה, בשביל לעזור לנו לפענח את עולם הראייה, מתורגם לרעה. הערפל כחושך. הכל פה אי אפשר להבין כלום, הכל פה חשוך, הכל פה בכי, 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 רק לבכות. עבודה זרה שלמה, לבכות. זה נקרא תמוז. מבכות את התמוז. תמוז חודש מלא אור, מלא שמש, ודווקא בגלל שהוא מלא שמש ומלא פוטנציאל ראייה, הקדוש ברוך הוא גם שם ערפל, תמיד, כדי שנדע לראות נכון, כדי שנדע לעכל ולהבין מה ראינו. אבל מי יש מי שנצמד לערפל? וראיתם את הארץ מהי. חודש תמוז זה חודש מצוין לבוא לראות. זה חודש הראייה. באים לראות את הארץ, אתה באמת רוצה לראות את הארץ, לראות מה תמון בה. רגע, רגע, תדע לך, ארץ ישראל דבר ענק. בגלל שהוא דבר כזה גדול, לראות אותו צריך לאט לאט לראות. לעכל לאט לאט, מה זה ארץ ישראל? להתבונן, זה לא ארץ רגילה. ושתסתכל הרבה הרבה, לא, רגע, תתבונן מה ראית. אז הקדוש ברוך הוא מערפל. ויש ענקים, ובכל עיר ועיר
הלוויות, כשהם מגיעים הם רואים מלא הלוויות ודברים מוזרים ומשונים ושאלות. מצוין, יש פה ערפל שתפקידו לגרום לכם, עיני העדה, לברר, לשאול מה ראינו, רגע, מה בעצם יש פה. זה בא לרומם את הראייה, להעמיק אותה, לשמוע מה בין השיטים, מה בעצם, מה ראינו, מה זאת ארץ ישראל. יש ערפל, השאלה אם אנחנו מודים לקדוש ברוך הוא על הערפל, מבינים שזה חסד, משתמשים בו, נעזרים בו. אבל במקום זה מגיעים המרגלים אל העם בתשעה באב, ויבכו העם בכייה ענקית, בכייה לדורות, רק לבכות, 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 זאת המסקנה. זה כמו בוכים את התמוז, רק ערפל, זהו, רק לבכות. כולם בוכים לילה שלם. אתם לא מבינים בשמה יש טשטוש במציאות, בשמה יש אי הבנות, בשמה יש שאלות, הסתרים, יש לזה תפקיד. העין בכוונה היא איבר מאוד רגיש, עם דמעות שמאחירות את הראייה, כדי ללמד את העין את מגבלותיה. לא פעם אדם אומר, ראיתי בעיניים, אין לי מה להתבלבל, פשוט ראיתי בעיניים, זה שחור על גבי לבן. הקדוש ברוך הוא ברוב טובו שם לנו ערפילים, כדי שנדע שמה שראינו, כן, השאלה מה ראית, תחשוב טוב, תפענח, תעמיק, צריך לפרש ולהתבונן. עין מלשון לעיין. וככל שהדברים יהיו יותר גדולים, יהיו יותר ערפל. תורה וגם ארץ ישראל וגם התורה, לוחות הברית אמורים לרדת. דווקא אז יש, עומדים לראות, יש פתאום איזו שאלה, הרפילים, ספק, מה עם משה, וים, לא מגיע, כן. חודש תמוז מאתגר אותנו ביכולת לעזר בערפל שלפעמים מכסה ארץ, בשביל להבין שהוא בא לעזור לנו לראות יותר נכונה. לפעמים עם ישראל צריך ערפל, מציאות מאוד של חושך ואי ודאות וספקות, כדי שהוא יתחיל לראות, לפרש, להתבונן מה הוא ראה עד היום. כאילו היה יותר מדי פשוט, נראה, ראינו, כן, רואים, זה ברור, זה ככה, זה ככה. תראה, אתה צריך להתבונן קצת יותר טוב מה ראית. לא ראית טוב. צריך להעמיק את הראייה, להתבונן יותר, להבין. עד לא פוסק דין. עד ראה, ודווקא בגלל שהוא ראה, הוא צריך לבוא אל הדיין, והדיין וברר איתו ביחד, בוא רגע, בוא נחשוב מה ראית בעצם, מה המשמעות של מה שראית. צריך לחקור את העד, לברר איתו, לפעמים הוא כל כך משוכנע, הדיין צריך להטל ספק, להקשות. והבא דן את כל האדם לכף זכות. והבא דן. זאת אומרת שעין טובה
זה ההחלטה, ההבנה, שאני לא יכול להיות רק עד. אני צריך להיות גם דיין. ויש הבדל מאוד בין כובע של עד לכובע של דיין. כובע של עד הוא ראה. ראיתי. כובע של דיין זה כובע שאומר, רגע, רגע אחד. יש פה קצת ערפל בתמונה. אולי זה ככה, ואולי זה ככה, ואולי זה מה שראית זה לא באמת. ואולי חסר לך את התמונה הזאת, ואת הצד הזה, ואת החשבון ההוא. הדיין מקשה. ודן מכל מיני כיוונים. ומברר וחוקר. ולא ממהר לקרוא, להחליט החרטות, ולגזור את הדין. ולא ממהר ללכת שבי, אחרי כל מה שהדיין, העד אמר, ראיתי. אני יודע שראית, אתה מאוד משוכנע מה שראית, אבל אני עכשיו תפקידי להיות דיין. הווה דן את כל האדם לכף זכות, זאת אומרת שקצת להקשות על מה שאתה רואה. להטיל בזה ערפל. לשים את זה על כף המאזניים וקצת להתחיל לברר, לזכך. כף זכות, זיכוך. צריך להתחיל לזכך את הראייה, לזכך, זאת אומרת להבין שיש פה גם מרפילים וצריך לברר אותם. ולא כל מה שמבט ראשון נראה כל כך ברור, ומבט שני ושלישי הוא גם כל כך ברור. רגע אחד. יש הרבה דוגמאות בחיים שאנחנו רואים דברים והם ברורים לנו כשמש. ואנחנו כבר ממהרים לקבל החלטות. כבר יש לנו דעה, כבר אנחנו יודעים מי הבן אדם ומה טיבו ומה הוא רוצה, וכבר חרצנו את דינו, וכבר אנחנו מוציאים לפועל כבר את גזר הדין כלפיו. לפעמים בגלל מה שהוא אמר, מה שהוא עשה, שנראה לנו ברור, הנה, אין מה להסתפק. הפסדנו כל הערפל שהקדוש ברוך הוא מציע לנו. אנחנו לא מצליחים לעבור ממעמד העד למעמד הדיין. והמעבר הזה הוא באמצעות הערפל. לא להישבר מהערפל, לא ליפול ממנו, להשתמש בו, להיעזר בו. ענן וערפל סביביו. ורק בגלל שענן וערפל סביביו, לכן צדק הוא משפט מכון כיסאו. הצדק והמשפט הוא תוצאה של הערפל. וכל פעם שהקדוש ברוך הוא מאשר שכינתו, זה עם עננים. ורק ככה מתגלה הדין, האמת והצדק. דיין טוב הוא דיין של איפכא מסתברא. דיין טוב, כמו למדן טוב, מסע ומתן, שואל שאלות קשות, מפלפל בדין, מראה פנים לכאן, מראה פנים לכאן, מחוקר היטב ומרבה לחקור את העדים. בכל אחד מאיתנו יש בו גם עד וגם דיין. כך גם אומר הרמב״ם ביחס לתורה עצמה. אדם קורא את התורה, קורא אותה בקריאה שטחית, מהירה, הוא לא שם לב לקשיים. הכל נראה מצוין, קולח. ברגע שהוא קצת עוצר את השטף, זה בזכות קשיים, ערפילים שפתאום מתגלים. פתאום ערפל, זה לא מובן. שאלות פשט, שאלות של היגיון, שאלות של רוחניות, משהו פתאום נעצר, מתחיל להיות ערפל. ברוך השם.
זה יחייב אותך עכשיו להתחיל ללמוד תורה באמת. לא לעבור על התורה במראה עיניים, שטחי, אלא להתחיל להבין ולהתבונן. יש פה כל כך הרבה שאלות, כל כך הרבה ערפל בתורה, שגורם למבוכה. טוב, אז מורה נבוכים, צריך להתמודד עם המבוכה, לנצל, להשתמש במבוכה כדי להעמיק, כדי לעלות כיתה. עין בגימטריה 70, יש 70 חכמים בסנהדרין, 70 חכמים שמסבכים את הכל. באו העדים, ראו דבר ברור, ועיני העדה בסנהדרין, נקראים עיני העדה, 70 חכמים מסבכים את העניינים. הוא מקשה מפה, הוא מקשה מפה, ומלא דעות שונות ופרשנויות שונות. 70 פנים לתורה, 70 פירושים, 70 הבנות. זה המפתח לעין טובה. המפתח לעין טובה הוא ריבוי, לאפשר ריבוי פרשנויות. כשאנחנו לא מאפשרים ריבוי פרשנויות, אנחנו לא נותנים את הסיכוי לעין הטובה לצמוח. הווה דן, תן, תציע עוד 3-4 אפשרויות מההתחלה. למה אתה נעול רק על פירוש אחד, רק על מסקנה אחת מאשר ראית? למה אתה לא מאפשר עוד פירושים, עוד מבטים, עוד צורות הסתכלות על בני אדם, על התורה, על ארץ ישראל, על ההיסטוריה, על כל מיני דברים? כמו שלתורה יש הרבה פירושים, גם לבני אדם יש הרבה פירושים, למה שבני אדם עושים יש הרבה פירושים. הגמרא בשבת, פרק 16, מעריכה עמוד שלם בפרשנויות, כל מיני מצבים מסובכים כאלו ואחרים, שלכאורה היה פשוט מאוד מה ראינו, לא, מחליט האדם להכניס ערפל במו ידיו. הוא מכניס במו ידיו ערפל, ואז הוא יוצר אפשרויות של פרשנות. רגע, אולי זה היה ככה, אולי זה היה ככה. זה נקרא לדון לכף זכות. להפך בזכותו, להפך. להפוך מצד לצד. בני ישראל לא מהפכים בזכותו של הקדוש ברוך הוא. חטא המרגלים, חטא חמור מאוד. לא להפך בזכותה של ארץ ישראל, ולא להפך בזכותו של הקדוש ברוך הוא. אין פרשנות, אולי פרש ככה, אולי... תשמע עוד צדדים. תן אפשרות להגיד אחרת, סברה אחרת. רגע, אל תמהר. לכן אומרת הגמרא שבמגילת איכה, פרק ב', פרקים של מגילת איכה מסודרים לפי סדר א' ב', פסוק הראשון א', ככה לפי הסדר א' ב', ופרק ב', האות פ' קודמת לאות ע'. כתוב פרק ב' פסוק ט' ז', כתוב פצו עלייך פיהם, ואחר כך באות בפסוק י' ז', עשה השם כאשר זמן. ובדרך כלל עין קודמת לפי, ופה פתאום ירמיה משנה מהסדר, מקדים את האות פ' לאות עין. עם חז"ל, כן, הכל מתחיל מחטא המרגלים, שיקדימו את הפ' לעין. להקדים את הפה לעין, זאת אומרת, ראיתי, לא, כבר אני מכריע. רגע, למה לא אפשרת לעין לראות עוד, לעכל, להתבונן,
לשים לב. כל כך היית נחוש, זהו, ראיתי, הבנתי, זהו. ככה אני יכול לדבר. אולי תערפל קצת, תקשה על העין שלך, כדי להצליח לראות עוד, כדי להתבונן עוד, כדי להסתכל בעוד פני, לפני שאתה חורץ את הדין בפה. והתיקון בעזרת השם, כי עין בעין יראו בשוב השם ציון, יראו עינינו וישמח ליבנו ותגן נפשנו בשועתך ותחזנה עינינו בשובך לציון. הרבה עבודת עיניים יש בזמן הגאולה. להבין בשביל מה הרפילים באים לנו. יש הרפילים, הקב"ה שבכל מביא לנו הרפילים, ויש לזה מטרה. לא בשביל בכי מיואש ומחליש, אלא בשביל שנצא ונתרומם מראייה חד-ממדית, מראייה שטחית. אין ביחסי בין אדם לחברו, בין ביחסי בין אדם למקום, ביחס לתורה, ביחס לחז"ל, ביחס להיסטוריה שלנו. כל המתאבל על ירושלים זוכה ורואה בשמחתה. מי שידע לבכות, ידע להשתמש בערפילים, יראה גם מה שצריך לראות. בעזרת השם, חודש תמוז בא עלינו לטובה. יתוקן על ידינו חודש שבו דווקא נזכה לראות בטוב השם, לראות את הלוחות, לראות את טובה של ארץ ישראל, לראות יותר ויותר את השכינה ששורה, לראות במבט אחר לגמרי את מה ש... את הזולת. כמו שאנחנו מעיינים בנחת בסוגיה, כך לעיין ולפשפש כשאנחנו דנים זה את זה, חלק של עם אחד את החלק השני של העם, קבוצה אחת את הקבוצה האחרת, כמה הרבה צריך לפשפש ולעיין טוב, לזכות למדרגה הגדולה הזאת של לדון את כף את חברו לכף זכות. עכשיו הרגשה קשה של ערפל בכל המובנים, ואנחנו צריכים להתאמץ לראות עוד ועוד מה ריבונו של עולם דורש מאיתנו, איזה תשובה, איזה תיקון, כל מיני תחומים. בעזרת השם נזכה לשמוע ישועות ונחמות בקרוב, בשורות טובות.